נקמה זאת מילה יהודית מאוד. עשינו אלפי קילומטרים להפציץ בתימן. מה הבעיה לעשות את זה ברצועת עזה עם החיזבאללה? להחשיך אותם. אין אוויר, אין חשמל, אין מים. רוצים לנשום? קודם כל תחזירו את כל החטופים. גם לנו יש חטופים. יש כל כך הרבה אלפים אסירים ביטחוניים שאין להם זכות לחיות. על כל חטוף כזה שמת בידיים שלכם, אנחנו הורגים 50 אסירים ביטחוניים. אני מוכן להיות המתנדב שאני מוציא להורג. אני עזרא יכין, נולדתי לפני 96 שנים. מאז ראיתי הרבה דברים בחיים, שמעתי המון דברים, אבל הכי הרבה שמעתי, ערבים רצחו יהודים. להיותי עוד ילד, גם לא בי החלטה, אני הגדול, אני אלחם בהם. בשנת 1944 הצטרפתי ללח"י, לחמתי גם נגד האנגלים, גם נגד הערבים, וראיתי גיבורים גדולים, איך מוסרים את החיים שלהם למען עם ישראל. אני ניצלתי ממוות, וזה לא יום ולא יומיים, זה כמעט יום-יום. הראש שלי התרסק משני פגזים, בניתוח הוציאו לי חלקים מהמוח. העין הימנית התעברה, ואני חי. הרגשתי גם כי אלך בגץ על מוות לא יערה, כי אדוני עמדי. את זה הרגשתי. הקדוש ברוך הוא ליווה אותנו. לא היה לנו צבא. היינו ארגונים קטנים, בזה קמו כל מדינות ערב, עם מיטב הנשק שקיבלו מהאנגלים, ואנחנו הבסנו אותם. בלי עזרה משמיים זה לא היה קורה. אי אפשר להסביר את זה אחרת. בשמחת תורה, בנוסף למה שקרה לנו, קרה עוד משהו. דיבר אלינו משה רבנו. מה הוא אמר? ויגרש מפניך אויב, ויאמר השמד, וישכון ישראל בטח. זה מה שיביא ביטחון. יש לנו שר ביטחון, יש כוחות ביטחון, יש ועדת ביטחון. איפה הביטחון? נעשה מה שצריכים, נשמיד אותם, זה יביא ביטחון. לכן, במלחמה הזאת, צריך לסיים אותה, שיהודים ייכנסו לגור, לא בגוש קטיף בלבד, בתוך עזה, בתוך נוסרת, בתוך רפיח, בתוך שכם, בתוך ג'נין, שיהפכו אותם לערים יהודיות. המצווה המוזכרת ביותר בתורת ישראל זה לרשת את הארץ. בעזרת השם, המלחמה הזאת תסתיים בירושת הארץ באויבינו ובא לציון גואל. יש לנו את הקדוש ברוך הוא, צריכים לפנות אליו, הוא יענה כמו שענה לנו עד עכשיו. כל ההצלחות הגדולות שלנו היו כשהשתוללנו ושמענו בקולו. שפגענו באויבים שלנו בלי להתחשב בגויים, ובגויים לא התחשב, אז ההצלחות שלנו גדולים. לא הופתעתי מה שקרה בשמחת תורה. ידעתי שזה הולך לקרות, הזהרתי כל הזמן שאנחנו נקבל מהם מכות יותר גרועות ככל שאנחנו שותקים להם. לכן לא הופתעתי. בייחוד כשראו את ההפגנות שלנו בקפלן. עד היום אני לא מבין למה הפגינו. דמוקרטיה, לא דמוקרטיה, כאילו הם דמוקרטים, אלה שמפגינים. בואו נבדוק את המדיניות שלהם. איזה שטויות. פשוט שנאת חינם. ביום כיפור אסרו על יהודים להתפלל בתל אביב? הסתערו על מתפללים, היכו אותם, עשו בהם פוגרום. איך אתם מכניסים את התורה לתל אביב? זאת עיר חילונית. הם הכניעוני בלא אל, כי עשוני בהבליהם. זאת אומרת, הכעשנו את הקדוש ברוך הוא בלא אל. מה זה נגד התורה? נגד הדתה. הדתה, מי שאומר שצריך להתפלל, הוא גורם להדתה, לגרום... מה זה הדתה? תורת ישראל זה דבר גס שאסור לעשות אותו בלב ארץ ישראל? הם הקנו לי בורו אל. כי עשו לי באבליהם. הכעסנו את הקדוש ברוך הוא באבלים האלה. מה אני אמר אחר כך? ואני אקניהם בלא עם. בגוי נבל אחיסם. מה זה לא עם? זה ערבים בארץ. הם לא עם, אבל הם גוי נבל, הם עמלק, אבל הם לא עם. בגוי נבל אחיסם, וזה מה שקרה.
בדיוק. לכן ידעתי שזה הולך לקרות. אחרי שקראתי את הדברים האלה וראיתי מה שמתרחש, אתה לא צריך לקרוא חדשות, מהחדשות אתה לא רואה כלום, מחר הכל משתנה. מהעיתונים, מהתקשורת, כל יום אומרים משהו אחר וזה הופך, מתהפך. התורה אומרת לנו הכל, אתה לא צריך להקשיב לחדשות. התפללתי כל הזמן שלא נקבל, אבל לא הופתעתי. כאב לי, ודאי שכאב לי, הזדעזעתי. צריכים להשתולל, לבקש מהקדוש ברוך הוא, עזור לנו, הוא יעזור, כמו שעזר עד עכשיו. עזור לנו ואנחנו נקיים את המצווה שאתה מצווה עלינו לרשת את הארץ. עזור לנו ולהשתולל. לפני מכת בכורות, צריך לתת להם מכת חושך. בשביל זה לא צריך הרבה נשק. אני מאחל לעם ישראל שהגבורה היהודית תיתן ביטוי שנוכל לעלות מעלה-מעלה בסולם הגאולה עד שנגיע לברומי הגאולה השלמה ובניין בית המקדש.